אנו שמחים להגיש רואים ומורשת לחודש תמוז. החודש פותח את הקיץ בו משתלבים ימי החופש הגדול מחד, וימי בין המצרים מאידך. ביומן נזכור אירועים שליוו את סוף השנה בבית הספר, בגנים, בתנועות הנוער ובפתיחת החופש הגדול. החודש ציינו שנה לפטירת חברינו משה נויברר זיכרונו לברכה ו30 לרב מרדכי אליהו זצ"ל. הדברים החשובים לפעמים נמצאים דווקא בשולי החדשות. הנביא יואל בסוף ספרו אומר את המילים הבאות: מצרים לשממה תהיה, ואדום למדבר שממה תהיה מחמס בני יהודה אשר שפכו דם נקי בארצם. המלבים מסביר את הדברים הבאים באופן מאוד מעניין, שכאשר לעתיד לבוא, אולי זה בימים שלנו, יבואו על בני אדום על בני ישמעאל. כלומר, בני אדום זה רומא, בני ישמעאל זה האסלאם, יבואו בני אדום על בני האסלאם. ובתגובה יבואו בני הישמעאל על בני אדום ויחריבו אותם. כלומר, תהיה כאן מלחמת גוג ומגוג, שאנחנו מצפים לה, שאנחנו מפחדים מפניה, אבל זה מה שאמור להיות ההתמודדות הזאת. מה יהיה גורלה של עם ישראל באותה מלחמה? על זה אומר הנביא: ויהודה לעולם תשב, וירושלים לדור ודור. וניקתי דמם לא ניקתי, ואדוני שוכן בציון. דווקא מתוך החורבן של בית המקדש הראשון, של בית המקדש השני, עם ישראל יצא חזק, גדול מכולם. בעזרת השם נראה בשוב השם שיבת עמו במהרה בימינו אמן. במורשת קיים מזה שנים תפקיד מיוחד, רכז נוער. רכז הנוער, בשיתוף עם הקומונרית של סניף בני עקיבא במורשת, אחראי לפעילות הנוער ביישוב. תפקיד זה, תפקיד אחראי מאוד, לתפקיד הזה דרוש ראש גדול, והוא ציון בן אור. לפניכם, קטע הממחיש את עבודתו המיוחדת והאחראית של ציון. לגבי תוכנית קיץ, עשינו מאמץ יחד עם ועדת נוער, נציגי הנוער, ובנינו תוכנית לחודשיים, כשבחלקה פעילות ביישוב וחלקה פעילות מחוץ ליישוב, תוך התחשבות גם בהוצאות המרובות של ההורים. מבקש של ישראל, יש לו איזה רעיון בנושא הצילום, הוא רוצה לשתף אתכם מתוך כל הנוער, אולי תהיה קבוצה קטנה שתעשה איזשהו קורס צילום. בבקשה ישראל. מכיר את עולם הצילום, עולם הוידאו, ומי שירצה אחרי השיחת מבוא הזאת שלי להיכנס ולהשתתף בקורס המקוצר הבסיסי ביותר שאני הולך להעביר כאן במהלך חודשיים של החופש הגדול, מוזמן. קודם כל, מי יכול להיות צלם וידאו? מי יכול לצלם וידאו? התשובה, כל אחד. מה צריך בשביל זה? מעט מאוד. רצוי מאוד מצלמת וידאו, אבל אתם יודעים מה? המצלמה הזאת שהבחור הזה מחזיק, שזה טלפון בעצם, איתו אני מצלם את כל הרעיונות, את כל הכתבות, מה שאתם רואים, אני מקווה שאתם רואים, באתר שלנו, של האינטרנט. סיום שנת הלימודים אירוע מרגש עבור כלל הילדים וההורים, אך התרגשות מיוחדת חווים אלו שסיימו מסגרת חינוכית אחת ועוברים למסגרת חינוכית חדשה. הכוונה כמובן לילדי הגנים שעולים לכיתה א', ולילדי כיתה ו' שסיימו את בית הספר היסודי ועולים לחטיבת הביניים בישיבות ובאולפנות. באשכול הגנים במורשת, גננות האשכול מנהיגות חינוכיות. הפעם הוטלה המשימה על הגננת רחל גלידאי להוביל את הטקס לשחרורו של החייל החטוף גלעד שליט, שיחזור במהרה הביתה בשלום, אמן. במלאת 4 שנים לחטיפתו של גלעד שליט, החלטנו באשכול הילדים לשתף את הילדים בתפילה של כל עם ישראל. כל גן היה שותף בטקס בייחודיות שלו, ובסופו הפריחו הילדים בלונים צהובים לתקווה
לשחרור ולחופש. כולנו תקווה שגלעד יחזור הביתה במהרה. בשבת השם ירחם, חילול שבת בפרהסיה. המחלל שבת בפרהסיה דינו כאומה וחובט כוכבים. מצטערת כבוד הרבנית, אבל אנחנו כבר לא עושים את זה בפרהסיה, מזמן זה באצטדיון. זה לא משנה איפה זה חילול שבת בערב קודש וצריך למחות על כך. הילד חפץ בלימודו, אוהב תורה, לומד בדרכים מגוונות, ממצה את יכולותיו ומגיע להצטיינות בתחומים שקרובים לליבו. הישגיו נעים והמוסדות שמחים לקלוט אותו. במלאת 30 לפטירת הרב מרדכי אליהו זצ"ל, נערך ערב לימוד לעילוי נשמתו. נשאו דברים לזכר הרב זצ"ל, הרב יצחק כהן, רב היישוב, הרב יוסף אלנקווה, בעבר רב יישובי גוש קטיף, וכיום רב היישוב ניצן, שהיה משמשו של הרב, והרב עוזיאל אליהו, רב המועצה האזורית משגב, ואחיינו של הרב זצ"ל. הרב עוזיאל אליהו, אחיינו של הרב זצ"ל, שזכה לשמשו במשך 2 מספר לגולשי יומן תמוז במורשת קטעים אישיים ומיוחדים שחווה בקרבתו של הרב זצ"ל. הגעתי לכרמיאל לחודש אלול, הכנתי שיחה שם על התלמידים מכיתה ז' עד י"ב. עבדתי על השיחה הזאת 4 שעות, עם כל האפקטים, שהשיחה תצא מהלב ותהיה בשמחה, עם האור פנים, והיא תחדור אל הלב, עם תנועות ידיים וקפיצות, עם מתודות, עם כל מה שאני יודע, עם כל כולי, עם הנשמה, שיחה עם נשמה. ואני רואה חודש אחר כך, חודשיים אחר כך, השיחה לא כל כך השפיעה, לא נכנס מפה ויצא משם. באתי ממש לרב, אמרתי לו, תשמע, אני לא מתאים לעבודה עם תלמידים, זה לא עושה להם כלום ולא שום דבר. הוא חשב, אמר לי, תשמע, צריך להרים את האזור. אתה צריך להקים משהו שהוא גם לתלמידים, גם להורים וגם לציבור, לאזור כולו. וכך הוא מינה אותי להקים כולל, גרעין תורני של קרן מורשת בעיר כרמיאל. השריפה בבית משפחת דלסוז. בית מורשת נחלץ לסייע למשפחת דלסוז, ואשרינו שזכינו לראות את פניה היפות של הקהילה. גיבור האירוע היה יואבי דלסוז, שהיה הראשון שגילה את השריפה ופעל בתושייה רבה. אני פותח את הבית, רואה עשן, רץ לשכנים, קורא לאודליה. אודליה רצה בחוץ צועקת, לבנה רואה אותה, אז אנחנו מזמינים מכבי אש, משטרה. ביישוב התקיים השנה חוג כדורסל לילדים בגילי גן עד כיתה ב' בהדרכתו של צחי אלמוג. לציון סוף השנה נערך טורניר כדורסל בין ילדי מורשת לילדי משגב. אימנתי השנה את קבוצות גן חובה א', ב', ג', ד' של היישוב. למעשה ראינו את ההתקדמות של השחקנים האלו מתחילת השנה ועד עצם היום הזה. גם ההורים התרשמו, גם הילדים הרגישו את זה בעצם ההתמודדות עם קבוצה יריבה, ואין לי ספק שההנאה הייתה גדולה גם שלי כמאמן לראות את השחקנים מהצד איך הם התקדמו, גם של השחקנים להיות שותפים לחוויה הזו. לסיכום, החופש הגדול התחיל ועימו ימי בין המצרים, בהם אנו מצווים להישמר יותר מהרגיל, וכאן המקום להזכיר לכולנו להיזהר יותר בנהיגה בכלל וביישוב בפרט. להזכיר לילדינו את כללי הבטיחות בדרכים ובבית להרבות באהבת חינם. מי ייתן וביומן הבא נתבשר על ביטולו של צום תשעה באב ועל בניינו של בית המקדש השלישי במהרה בימינו אמן.